בוקר קסום עם ניר ברנד וחברים. בוקר טוב לכם גבירותיי ורבותיי, מנויי מפעל הפיס, בוקר קסום עם ניר ברנד, אני ניר ברנד. גם אם אתם רואים את התוכנית בלילה, בערב, בצהריים, שיהיה לכם בוקר קסום. בעולם מלא סימני שאלה, אנחנו שמחים להיות סימן קריאה אחד גדול. חצי שעה אופטימית, סימפטית, מוארת, אייטמים מרגשים ואורחים נפלאים. נשענו אחורה, תתמתחו קצת. שימו חיוך על הפנים, קחו אוויר, ואנחנו יוצאים לדרך. מתחילים. האורח שתכירו עכשיו הולך לשבור את כל המוסכמות שלכם לגבי שוק בכלל ושוק הכרמל בפרט. יש מה שאתם חושבים על שוק הכרמל, ויש אותו. הוא משכיל, הוא חכם, יש לו לב גדול, הוא הצלחה מיתוגית. בלתי רגילה וגם מסחרית, ובעיקר אחרי שהוא חזר מעזה משירות מילואים ממושך, הוא יודע לשיר כל שיר שנבקש, ולא המנגינה, המילים. תגידו יחד איתי שלום לקובי שמואל. הלו, קובי בוריקה, שוק הכרמל. השמש יצא, בוריקה עם ביצה. שכחתי להגיד לכם שיש לו קול שקט פשוט, הוא ביישן כזה. מה שלומך? בוקר טוב, יום טוב. אני מבין שאתה מתפנה אלינו למרות שהשוק עכשיו ברתיחה, נכון? אנחנו נותנים פה רבע שעה 20 דקות ואני חוזר לעבודה. אפילו 10 דקות, מה שלומך? וואלה, הכל טוב, ברוך השם. תגיד, אני שמח שחזרת בשלום מעזה. היה קשוח שם, אה? שמע, לא פשוט, לא פשוט. המצב של המדינה שלנו לא פשוט בכלל, ועושים מה שאפשר. זה בסוף, באמת עושים מה שאפשר. עשית הרבה. עשיתי מה שאני יכול. תגיד לי רגע, מה זה בדיוק בוריקה? בוריקה זה אוכל טריפוליטאי, זה עלי וארקה, שזה כמו עלי סיגר. עלי וארקה, זה סוג המצק. וארקה זה דף בערבית. דף. כן. ושבפנים אני ממלא. יש עם ביצה, יש עם תפוח אדמה, שזה הקלאסיים, וכבר אנחנו בבסטה אצלי משדרגים את זה, יש גם עם בשר, עם הרגז, את כל הדבר הזה אני מתגן, וזה יוצא קריספי, כמו ביצת עין בפנים, כמו ביצה אלומה, ואחרי הטיגון אפשר לאכול אותו ככה, והמומלט שלנו זה גם אנחנו שמים אותו בתוך פיטה, עם רטבים טריפוליטאים, צ'ילצ'י, פלפלצ'ומה, קרוב, עגבנייה, טחינה, יוצא פיטה ממש טובה. עוברים על פניך, לדעתי, עשרות אלפי אנשים ביום, נכון? כן. מה זה עם ישראל כפי שאתה רואה אותו? מה זה עם ישראל? שמע, עם ישראל זה בסופו של דבר עם שרוצה להיות שמח. זה עם שרוצה באמת לחיות את החיים ולהמשיך אותם קדימה. היום, אני אגיד לך את האמת, השמחה קצת עבדה בעם. העם מאוד רוצה, כאילו, להיות שמח והכל, אבל השמחה קצת עבדה, כי יש לנו הרבה חטופים, ויש לנו הרבה חברים ואחים שהם שמה, ועם החיילים שנהרגים לנו, כאילו, בכל יום, זה השמחה איפה שהיא עבדה, אבל בסופו של דבר, השמחה תנצח, אי אפשר לנצח את השמחה. וזה העם שלנו, זה הסיפור בסוף. בסוף העם שלנו ינצח, ורק בשמחה אפשר לנצח. כמה שנים אתה בבוריקה כאן? אני השנה כבר חוגג 10. כן. ספר לי על הלימודים שלך. לימודים? לימודים. מה? אני למדתי, עשיתי תואר במנהל עסקים, התמחות של מימון. אתה יודע, כמו כל נער או חייל משוחרר שהיה אז בזמנו בגילי, אז זה היה כזה סוג של צריך ללכת אחרי הצבא ללמוד. אז אמנם התואר לקח לי 6 שנים, כי אני לא רגיל, ונסעתי וחזרתי והמשכתי וזה, אבל בסוף סיימתי אותו בשנה הראשונה שלי שפתחתי את הבוריקה, סיימתי את התואר כאילו לימודי ערב, אבל סיימתי. מה אני עושה איתו היום? בוריקה. תלוי לאמא על המקרר. זה יפה מאוד. תואר שני, יש מצב או ש... לא, לא, לא כרגע, לא חושב על לימודים. תשמע, אני אגיד לך עכשיו ככה, שאף אחד לא שומע. אם כבר לימודים זה יהיה מוזיקה. מה שאתה רוצה. אני אגיד לך עכשיו שאף אחד לא שומע ככה. אני חושב שאתה כמעט גאון. שמח לשמוע. אני יודע שמשתמשים בכלילות במוסך גאון. כל אחד הוא גאון, כל אחד הוא גאון. אבל אני מכיר אותך כבר 4, 5, 6 שנים.
לדעתי יכולה להיות לך גם, בנוסף להצלחה המסחרית פה, קריירה אקדמית מזהירה. אתה יכול בקלות להיות דוקטור יעקב שמואל, או קובי שמואל, איך שתרצה. בינתיים אני מעדיף להיות דוקטור בוריקה. והקול הזה שלך, תכף נשמע אותך גם שר, הקול הזה שלך, שאפשר לשמוע אותו מקצה השוק, תמיד היה ככה, או שפתאום באיזה גיל גילית אותו? אני חושב שתמיד זה היה ככה. אני עוד לפני שפתחתי פה את הבוריקה, עוד היה לי, הייתי עובד פה בחומוס בקרם, אצל שלמה ודורון, ושם גם היה לי הזכות לקבל גם כמות נכבדת של שיעורי פיתוח קול מאהוב העוזרי, זיכרונה לברכה. לפני שהקול שלה נעלם. לא, אחרי שהקול שלה נעלם. אחרי? כן. איך? ספר. היינו יושבים אצלה בבית, בנבי צדק, אותך... ולימדה אותי פיתוח קול. תן לי דוגמה לתרגיל אחד שלימדה אותך. כל מיני זמזומים עם האף וכאלה, ו... היא אלופה, היא אלופה. היא גם יודעת בדיוק מה מתאים למי, ו... באמת. צנועה ואלופה. גם כפר עליה וגם חבל שלך. מה, אחי? אני אומר לך, אני זוכר ימים שהייתי עובד בחומוס, כן. שהיא סתם בכיף שלה הייתה באה בימי שישי לעזור לנו. מפנה משולחנות, צמה בכלים, אתה יודע. בלי תמורה, בלי כלום, כי בא לה. אהוב העוזרי הגדולה. כן. בוא ניפרד בשיר שכאילו כולם מכירים את המילים שלו. הנה השיר. כל יום וכל ליל היית לי כמלאך האל מתוך הערפל רציתי לבקש ידך רציתי לך לומר זו אהבה שבלבבי שמור מכל משמר רציתי לך לומר אהבתי אהבתי ונגמר אך לא העזתי גם כשהיה כבר מאוחר את עולמים שחרת לי כל היום את עולמי בלילה את החלום את בדמי ברוחי ולבבי את הניחוח המתוק הפועל תל אביב את הניחוח המתוק הפרח בגני הפרח בגני קובי שמואל, תודה רבה לך היה כיף גדול תודה רבה שלום מתן פאר. שלום. בוגר קורס תקשורת של רשת 13, בתמיכת מפעל הפיס. מה שלומך? יפה שאמרת בתמיכה. למה? שלומי נהדר, אנחנו נגיע לזה. כן? את הרשת נפוצה, ממתי התחיל? את הרשת נפוצה התחילה אצלי מגיל 25. לפני יומיים. סוג של, כן. אני רואה שהטיפולים עושים טוב, כן? בגיל 25, היום אני בן 35, אני ממש חוגג עשור עם הטרשת הנפוצה, או כמו שחבריי ואני אוהבים לכנות אותה, טפשת נפוצה. מאוד אהבתי לרוץ, הייתי יוצא לריצה, ובאמצע הריצה הרגל הייתה מתחילה להתעייף לי. הלכתי לרופא משפחה, לא ידעתי, פעם ראשונה שראיתי אותו בכלל, והרופא משפחה בדק אותי, והפנה אותי לטיפולים נוירולוגיים. ואצל הנוירולוגית, אמרה לי, אוקיי, בוא נעשה בדיקת MRI. אמרתי, סבבה, יאללה. נכנס ל-MRI, יוצא משם, ואומר, אוקיי. אחרי חודש וחצי מגיעה ההבחנה, מגיעה התוצאות. הבנת משהו שם ב-MRI? שום דבר, לא. משהו טריד אותך?
אתה גם מקבל איזשהו סיכום כזה, שהכל הוא בג'יבריש, הוא בשפת רופאים, מה שנקרא, ואז אתה עושה את הטעות הכי גדולה. מה? כי יש מרווח בין זה שאתה מקבל את ההבחנה מרווח זמן. אתה חורש את האינטרנט. חורש את דוקטור גוגל. בדיוק. דוקטור גוגל שלום, לבין זה שאתה רואה את הנוירולוג, כי מגיע זמן, עובר זמן. והראש רץ לכל הכיוון. כן, ודוקטור גוגל אוהב להגיד, יש לך נזלת, תמות מחר. כן, אז כזה. אני זוכר שהגעתי למפגש הראשון שלי עם הנוירולוג בבית החולים, ואתה פתאום רואה אנשים בכל מיני מצבים. אני הייתי במצב עוד מאוד קל ופשוט, והתהלכתי, לא הייתי צריך שום עזרים כאלה ואחרים, ואתה רואה אנשים על כיסאות גלגלים, ואתה רואה אנשים, והכל נמצא במחלקה של הטרשת, ואתה פתאום מתחיל לקבל איזשהו סיבוב בראש, ואתה אומר, מה, זה הולך להיות המצב שלי? אז נכנס פה גם מקום של משבר מאוד גדול, שתורף לך את כל הקלפים, כי יש משהו שלא אמרתי לך. יש הרבה דברים שלא אמרתי. נכון, אבל אחד מהם זה שטרשת נפוצה זו מחלה של צעירים. זה לא סתם שאני אובחנתי בגיל 25, זה הדבר גילאים שמאובחנים. עכשיו, זה גילאים שכל החלומות שלנו הם קיימים. אנחנו רוצים לטרוף את החיים בגילאים האלה. רגע, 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 רגע. אתה אומר, העולם שייך לצעירים? תראה, אל תיקח את זה. No offense. לא, לא, לא באופן אישי, חס וחלילה. אנחנו כולנו צעירים בסוף, אוקיי? אבל משהו באנרגיה, בגילאים האלה, אתה יודע, בגיל 25, אתה מתכנן עכשיו את הטיול הגדול שלך, אתה מתכנן את איזה תואר תלמד, ופתאום אתה צריך להתמודד רגע עם משהו שהוא בריאותי. פתאום הברכה הזו שמברכים ביום הולדת, בסוף, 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 שתהיה בריא, כן. שאתה אף פעם לא מייחס לחשיבות, נכון. פתאום היא הופכת להיות הכי חשובה שיש. מה זה אומר ביום-יום להתמודד עם המצב הזה? זה קודם כל אומר, אתה הולך אל הלא נודע. עכשיו, בכוונה השתמשתי במילה הולך, כי אתה מתחיל מללכת, אוקיי? ואז לאט לאט אתה מאבד את, את ההליכה. ולאט לאט היא מתחילה להיות יותר קשה ויותר ספסטית, יותר נוקשות בשריר, ברגל. יש כאלה שזה גם באף, יש כאלה שמגלים את זה מהעיניים. אז אצלי באופן אישית זה פגע לי ברגל, אבל היו תקופות שהייתי יכול ללכת יותר, היו תקופות שרק אחרי 10 דקות של הליכה הייתי מתחיל לצלוע, והיו תקופות כמו עכשיו, התקופה האחרונה, שאין לי דבר כזה הליכה רגילה. זה רק צליעה. אז אני תמיד אומר, זה כל פעם אתה מתרגל למשהו, מקבל אותו, מחבק אותו, ואז מופיע תסמין חדש. כלומר, אתה נמצא במין רכבת הרים כזו, שאתה לא באמת יודע איך להתמודד איתה, ואיך לאכול אותה. שעד שהתרגלת למצב מסוים, פתאום כן. יש שינוי. התרגלת לגרירת רגל, פתאום זה מגיע לצליעה, ופתאום זה מגיע לחוסר שיווי משקל, ואתה אומר לה, ושלא נדבר על העייפות, כי בסופו של דבר טרשת נפוצה הזו דלקת. היא נחשבת למחלה אוטואימונית, שפוגעת במערכת העצבים בגוף, במערכת החיסונית, סליחה, והגוף נלחם. כל הזמן נמצא במלחמה. במעבר אחד, קורס התקשורת של ברשת, בתמיכת מפעל הפיס. מה קרה שם? אני, קודם כל, קורס שהציל לי למתן פאר, הציל לי את החיים. איפשהו, כן, ואני, זה נשמע כאילו אני בן אדם מאוד דרמטי, אני לא. אבל מה שקרה שם, זה היה המחזור הראשון של הקורס, זה היה בזמן הקורונה, איבדתי מקום עבודה של 5 שנים, כן? אנשים עם טרשת נפוצה יכולים לעבוד, באמת. ועובדים ועושים דברים מדהימים, זה ברור, כן. אז איבדתי את מקום העבודה שלי אחרי 5 שנים בתקופת הקורונה, לא ידעתי כל כך מה לעשות עם עצמי, ופתאום, קרן שמש? ופתאום קרן שמש. בן זוגי ראה איזושהי פרסומת, שמזמינה פרסומת קול קורא להירשם לקורס. אחד הדברים שקורים לך כשאתה מקבל מוגבלות באמצע החיים, זה החוסר ביטחון. ישר לכל דבר שאני ניגש אליו, אני ניגש עם חוסר ביטחון. מה פתאום לא יקבלו אותי? לא יקבלו אותי, מה אני מתאים, מה פתאום וזה, ובכלל היה לי חלום מאוד גדול להיות זמר, וגם הייתי בכל ה... לפני הטרשת הייתי בכל המסגרות הנכונות, הייתי בלהקה צבאית, בלהקה צעירי תל אביב, כלומר, הייתי ממש בדרך לשם. ואתה יודע הכי חשוב מה אמרתי לו? אמרתי לו, למה אתה רוצה לשלוח אותי לקורס לאנשים עם מוגבלות? אני לא בן אדם מוגבל. למה? אבל בסוף הגשתי, ובסוף קיבלו אותי,
ואני יכול להגיד לך שזה... נדמה לי שאני מבין למה קיבלו אותך, נדמה לי, אני לא בטוח... אוקיי. אני יכול להגיד לך שזו הייתה החוויה אחת ממשנות החיים שקרו לי בחיים, ומבחינתי, אני, מעבר לכלים המדהימים שקיבלנו שם, הכלים המקצועיים, אני קיבלתי את עצמי, את מתן, כמתן חדש, כמתן עם מוגבלות, כמתן עם תרש נפוצה, והבנתי ש... אנשים כמוני, לא כולם הרי היו שם עם תרש נפוצה, זה כל מיני מוגבלויות שונות. אבל אנשים כמוני, הם אנשים לכל דבר ועניין, ואנחנו עדיין מוכשרים, ואנחנו עדיין יכולים לעשות הכל. לפעמים אומר, אתה מדבר איתי על הפייס, ועל רשת 13, ועל הקורס הזה, יש משפט שאומר, צריך בן אדם אחד שיאמין בך. ואני מאוד מאמין בזה, כי האמינו בי. וברגע שהאמינו בי, היה לי יותר קל ופשוט להאמין בעצמי. אני מכיר היטב את רשת 13, רשת 13 היא מקום עם לב גדול. אחד הדברים שהוא היה בעצם החלום הרטוב שלי, ביחד עם מפעל הפייס, יש לציין, היה שכשהקורס הזה נגמר, כי מפעל הפייס אמרתי לך, הוא נותן חסות לעוד קורסים בעולמות התקשורת, שכשהקורס הזה נגמר, שאנשים לא יחפשו את עצמם, שיהיה לזה המשכיות. ויצרנו קהילה, קהילת שווים בתקשורת, אנחנו קוראים לה. שאתה מנהל אותה, נכון? אני ושרה מלסה, חברתי לפייס, מנהלים אותה ביחד, ולפני חודשיים הייתה השקה מדהימה ומרגשת כל כך. תשמע, בשלב הזה הצופים שלנו מאוד רוצים, לא אגיד את המילה, לשמוע איך תשאר גם. אבל לפני כן, כשאמרתי אתמול שמתן פאר יצטלם לתוכנית, אמרו, זהו מי פותחים יום, נכון? איזה כיף שאני מזוהה. כן, כן. אז פותחים יום רשת 13, כל יום נדמה לי בין 10 ל-12. נכון מאוד, הפינה שלי היא פינה שבועית. עכשיו אנחנו אומרים בוקר טוב למתן פאר, בוגר קורס תקשורת של רשת 13, עמותת שווים ומפעל הפייס. שלום. וכהרגלך בקודש, אתה מציג את האורח היומי. בוקר טוב לכם, אלן, אלן. קיבלתי את הפינה הזו אחרי שסיימתי את הקורס של רשת 13. זה היה מין פרס כזה שהוצע בקצה, למי שיהיה הכי טוב בקורס, נקרא לזה ככה. מי שהכי יבלוט, לא הכי טוב. כולם טובים. ואז באמת היה, הפרס הזה עמד על 24 פינות. אופה. 24 פינות, אתה יודע, אחת לשבוע, חצי שנה פחות או יותר, הפינה הזו כבר רצה שנתיים. להביא אייטמים של אנשים עם מוגבלות, ברמת שינוי השיח על אנשים עם מוגבלות, אתה צריך שתהיה לך איזושהי רגישות. אני עושה את התחקיר והכל, ובא עם הפנים, העיניים הירוקות שלי אחר כך לפרונט של המסך, אבל הרעיון הזה מתבצע בשלישייה. פותחים יום, כל יום בין 10 ל-12 פעם בשבוע, אפשר לראות שם את מתן פאר, ערוץ 13, שכל ולב. שכל ולב, נכון? אמרת יפה. התלבטנו אתמול רבות איזה שיר לבחור, כי האפשרויות... רבות, בטח כשמדובר באיך שאתה שר, ובסוף התבייתנו שנינו על שיר של יום חולין. על קלאסיקה. כן. אם יש בי מיתרים, הם מתנגנים ברטט. אם יש בי דאגה, היא חשופה כמעט. אם יש בי אהבה, היא תיאמר בשקט. אם יש לי שורשים, הם מתארחים לאט. אתה רואה כיצד פתאום עובר בירד. הרוח משנה תחופות את כיוונה. ניסינו לעזוב, אבל אני יודעת. אנחנו נשארים שנה אחר שנה. בחדרים שלך השמש מסרטטת קווים ורצועות של אור על הכתלים. אני למענך כל בוקר מלקט לי פרטים קטנים, שמחות קטנות של יום חולין. האם אתה משיב, האם אתה עונה לי? אולי באוזנך עולמים גם שעוניי. אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי.
אין בפניך משתקפים פתאום פניי. החולין הזה הוא יום שיש בו חסד, ובחסדו שורות אליך נכתבות. קח את ידי עכשיו, עשני מפויסת, ביום חולין כזה דרכנו מצטלבות. תודה רבה לך על הגשמת חלום ילדות. זה רק מתחיל. הקשר בינינו רק מתחיל. בוקר קסום עם מתן פאר. מתן פאר, תודה רבה שבאת. תודה רבה לך. ואנחנו עוד נתראה. אני בטוח. בהצלחה בהמשך הכל, ומלא בשורות טובות, אני מאחל. אמן, ורק כן. בריאות לכולם ולכל עם ישראל, בייחוד בימים כאלה. אמן. אמן. מתן פאר, תודה רבה לך. תודה לך. אצל האורח הבא שלי יש כל מדינת ישראל והסיפור הנפלא שלה בלב אחד. שבעה ילדים, עלייה מאיראן, הוא בן זקונים, בן פורת יוסף, לימודי רפואה, קריירה מצליחה, פלאפל עמר בקריית שמונה, ובנוסף מוזיקאי נפלא. גבירותיי ורבותיי, פרופסור יהודה קמארי, ברוך הבא. אהלן, מה שלומך? אתה יודע, קשה כמו לכולם, המשפחה מפונה מקריית שמונה. מי יש לך עוד בקריית שמונה? אמא שלי. כן. אז איפה אמא שלך עכשיו? אמא שלי במלון בוורט בנתניה. אהה. כבר כמה חודשים. מה היא אומרת על זה? ברור שהיא מצדיקה את הפינוי, כי אחרת זה היה קטסטרופלי. אישה בת 87. תהיה בריאה. כן. והיא בסדר, חזקה, ציונית וחזקה. לפחות יש להם בנתניה מה שאין בקריית שמונה, וזה ים. ים, נפלא, כן. וגם צרפתים, זה בכלל בצרפת נתניה. נכון. יהודה קמארי, מאוד חשוב לך למנוע מחלות לב. אתה רופא בכיר בשיבא, מומחה למניעת מחלות לב וכלי דם. נכון. אני כבר מעל 20 שנה בתחום של מניעה של מחלות לב וכלי דם, כלומר... בנושא של איזון של גורמי הסיכון שמביאים למחלות לב וכלי דם, כמו כולסטרול, לחץ דם, סוכרת, כמה מהמניעה של הפסקת חיים טרגית או שינוי טרגי באיכות החיים מצויה בידינו, וכמה היא מן אללה או הגנטיקה? אז תראה, אני חושב שהרוב, גם אם זה גנטי וגם אם זה גנטי והשפעה של הסביבה, הרוב ניתן למנוע. אל תעשן, תרוץ, תפחית מלח, תחשוב חיובי, תישן מספיק, ואז תמות מתאונת דרכים. אז אני תמיד אומר למטופלים שלי, שכשאני מדבר איתם על הנושא של הסיכון והכל, אז אני אומר, כשהם ככה לא מעודדים וקשה להם, אז אני אומר, תראו, בכל מקרה, בדיוק כמו שאמרת, אז אנחנו כולנו באותה סירה, שלא יודעים אם נחצה את הכביש ונגיע לצד השני. ילד בקריית שמונה, לימים פרופסור ללב, מניעת מחלות לב, מתי ידעת שאתה רוצה להיות... רופא, כן. במיוחד בתחום הזה. אז זהו. תראה, מגיל צעיר אמרו לי שאני יכול להיות מה שאני רוצה. מי אמר לך? אבא שלי ואמא שלי. אבא שלך, סיפרת לי שהיית ילד לא מתוכנן. נכון. שישה ילדים והשביעי בהפרש גדול. נכון, אמא שלי... ואביך אמר? אמא שלי בגיל 30, אחרי שהיו לה שישה ילדים מגיל 15 עד 23, אז בגיל 30 היא הייתה בהיריון, והיא לא ידעה שהיא בהיריון, כי היה לה דימום תוך כדי ההיריון, והיא חשבה שזה משהו אחר. ואז כבר הגיעה לרופא, וראו שכבר יש לה בטן. מזל טוב. כן, אז... אז אבא שלי תמיד אמר, אתה הטעות הכי טובה שעשיתי בחיים. צדק. אז הוא סימן, הוא סימן, הוא סימן לי את הדרך. הוא אמר, אתה יכול להיות מה שאתה רוצה. אתה מיוחד. רופא, אני חושב שזה מתאים לך. בתיה עמר, היא מורה, אפילו אולי סגנית מנהלת. סגנית מנהלת, נכון. באיזה בית ספר, תזכיר לי? בית ספר מגינים, זה הבית ספר שאני למדתי בו. איפה אתה למדת? בקריית שמונה. נכון.
היא נשואה ל... לשימון. שימון אמר, פלאפל אמר, המיתולוגי בקריית שמונה, שכל הפוליטיקאים עולים לרגל לשם, בצדק, כולם צריכים לעלות. הוא פתח שוב עכשיו, נכון? הוא פתח שוב. הייתי בקריית שמונה לפני כמה זמן. עצוב, מאוד עצוב. הפלאפל עובד. הפלאפל עובד. והוא גם הביא את הפלאפל למלון, והוא פתח עמדת פלאפל, ועשה את החיילים גם ולמלון. כן, פנטסטי, אני מאוד ממליץ. מפעל הפיס היה מאוד אינסטרומנטלי בעזרה למשפחות המפונים, באיך, במה, בזמן האורך שזה לוקח. כל הכבוד. שפו. ומוזיקה, איך מתחברת מוזיקה לתוך הילד המיוחד, שיהיה לימים רופא מוצלח? אז זהו, אז אני בא מבית מוזיקלי, כולם שרו וניגנו, ותמיד הייתה מוזיקה של הביטלס ובוב דילן, כאחים הגדולים שלי בעצם גדלו בשנות ה-60, ושמעתי כל הזמן את זה, וגם שמענו קצת מוזיקה פרסית, וגדלתי בקריית שמונה עם אבוטבול וביטון, אז גם רמונד אבוקסיס הייתה מגיעה. ביטון זה ששע ביטון, נכון? אז שמעתי, נכון, אז נחשפתי להכל, אבל מבחינה מוזיקלית ניגנתי גיטרה, נער קומזיצים שניגן הכל, ובשלב מסוים, כשאחרי זה הייתי סטודנט לרפואה, אז רציתי לעשות איזשהו סוויץ', ונכנסתי, התעניינתי במוזיקה המזרחית הקלאסית, הערבית הקלאסית, והתחלתי נגן בעוד, ומשם ועד לא התקדמתי. ועד לא מזמן ניגנת עם התזמורת המפוארת, פירקת אל נור. נכון, תזמורת נכון? האור אל נור, תזמורת יוצא ש... יוצאת מן הכלל התזמורת. אני חושב שאם תמצא עוד איזה חלון זמן בכל העיסוקים הרבים שלך, אני הייתי חוזר לשם. אני לצערי לא מנגן עוד, אחרת הייתי. תשמע, אז עטפנו ככה את קריית שמונה, הילד בית ספר המגינים בקריית שמונה, המשפחה של העולים החדשים מאיראן, בין הזקונים, רופא, הילד עם הגיטרה בקומזיצים, המשפחה המפוארת בקריית שמונה. עכשיו, לפני שהתחלנו את ההקלטה של הדבר הזה, עם חץ צלצלה, לשאול מה שלום יהודה שלי, נכון? נכון. והמפונים בקריית שמונה, תמיכת מפעל הפיס לעניין, והעובדה שמאוד חשוב לך, ואני רואה את זה, למנוע אנשים שיחלו במחלות לב, אוכלי דם. תגיד לי לפני שאנחנו הולכים לשיר, מה זה קמרי? זה בפרסית? קמרי, כן. קמר, קמר זה ירח. בפרסית, ודרך אגב, גם בערבית. קמר. כן. וזה על שם, האגדה של משפחת קמרי מספרת שהייתה אישה לפני 300 פלוס שנים שהתחילו לתת שמות, שהמשפחה נקראה על שם האישה קמר, שקראו לה ירח, שהייתה יפה וחכמה, ובעצם הייתה מנהיגה של המשפחה, ועל שמה בעצם נקראת המשפחה. אז קמרי זה כמו ירחי, ירח שלי. ירחי, אתה בחרת שיר לסיום, אין לי מושג מדוע בחרת דווקא את השיר הזה, מה לך ולא, אבל קוראים לו, למה לי לקחת ללב? נכון, נכון. אז אתה אומר, אל תקחו ללב אישון, אל תקחו ללב, תשמרו על עצמכם, בקיצור. גם המלחמה אל תקחו ללב, כמה שאפשר. יתחיל כבודו. לך עם זה לאט ואז תוכל פשוט לרוץ
רעשים בראש, יש לי דמיון שעוזר לפעמים לשכוח. לך עם זה לאט ואז תוכל פשוט לרוץ מההתחלה. לך עם זה לאט ואז תוכל פשוט לרוץ מההתחלה. פרופסור יהודה קמרי, מומחה למחלות לב, מניעת מחלות כלי דם, ועוד תודה רבה לך. תודה לך. תמיד קסום הזמן איתך, ושניפגש רק במסגרות טובות. אמן. לכן גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם על הצפייה הבוקר קסום עם ניר ברנד. אני ניר ברנד, כל האורחים שלי היום, מקווים שנהניתם. נתראה בתוכנית הבאה, בדיוק באותו מקום, בדיוק באותה שעה. עד אז, שימרו על עצמכם, תעשו מה שהפרופסור אמר, על מנת שנוכל להתראות. תודה רבה לכם, להתראות.